המצלמות, הייתה שם התקלות. ממש, מרחק של, אני מדבר על 20-30 מטר, פחות. זה אירוע של שבוע, זה אירוע של כמה ימים. אנחנו כבר בפיר שני בארבע בצהריים, שוב פעם, תדלוק, פעם שלישית. ההגבלה של כמה היינו מצליחים לפוצץ, זה פשוט כמה מסעית מסוגלת לסחוב. אם היא הייתה יכולה יותר, היינו מפוצצים יותר. ומסיימים 12 בלילה, חוזרים למגורים, ישנים, בארבע בבוקר, קמים עוד פעם. אחת המשימות הייתה שם התקלות, ממש, מרחק של, אני מדבר על 20-30 מטר, פחות, מהאיתור. רק אפשר לשים מהירויות כאן, נעבוד קרובים אליהם. היו שם שני הרוגים לכוחותינו בהתקלות הזו, והכוח ביצע את הפינוי גם של הפצועים וגם של ההרוגים. ומיד הם נכנסו למשימה 40 דקות אחרי זה בגזרה של צנחנים. עוד משנה נחושת את האיתור לזכרם שכל הקורבנות הכי מגחיותינו בחובה שתהיו להסירי. והפעילות של הצוות הופכת לוויראלית. בכל פיצוץ הם מתעדים את עצמם ומקדישים אותו לזכר הנופלים, ללוחמים וגם לנשים בבית. אנו לוחמי מחסר 8173 ולוחמי גדוד 605 מקדישים את הפיצוץ הבא להשמדת מבנה האויב בסג'ריה המכוללת, לנשים, לילדים ולמשפחות שמחכים לנו בבית. אתם הכוח שלנו, ובזכותכם ובגללכם אנחנו כאן ממשיכים להכות באויב, שולחים לכם את געגוענו ואהבתנו הרבים. ביחד ננצח, פסל שלי בעוד. ברגע אחד האחדות, הרעות והראש המורם שמאפיינים כל כך את מי שנמצא בפנים מקבלים קצת חשיפה בחוץ. הסרטונים זה משהו שבעצם התחיל כבר... אני הייתי אחראי צילום. הסרטונים זה משהו שהתחיל ככה עוד מהפיצוצים הראשונים. לי באופן אישי גם הייתה, היו כמה חברים שנהרגו. ואני יכול להגיד שסרטון כזה אחד שאני עשיתי אישית והקדשתי לאימא של חברה שנרצחה בנובה עם חברה שלה, אני חושב שזה עשה לה מאוד טוב ונתן לה איזשהו נחמה. התשובה שלנו, לאויבים שלנו, היא אחת, כמאמר חג החנוכה, באנו חושך לגרש. כשהמדיק כבר הגיע, זה כבר הפך להיות קצת יותר מקצועי, הוליוודי עשינו קצת, וזהו, היה נראה, הוא מצטלם יותר טוב עם קמרה, אז נתנו לו את הדברים האלה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ולא רק סרטוני הקדשה, אלא גם מסרים לציבור. עמדי והצוות מצטרפים למילואימניקים נוספים בקריאה לפוליטיקאים ולשאר רעשי הרקע, אם אין לכם מה להגיד, תשתקו. אני מצטרף לאחי המילואימניקים בקריאה.